ניצן הוא השר השני, הלהט"בי השני, קדם לו אמיר אוחנה, שזה עניין את הסבתא שלו, פחות או יותר, העובדה שהוא גם להט"ב, לא עשה שום דבר בנושא הלהט"בי. אני חושבת שהקהילה הלהט"בית, אם חשוב לה שניצן ימשיך לקדם, וכולנו מחויבים כמובן למאבק הלהט"בי, אבל אם חשוב לה, היא יכולה להתגייס להכניס את ניצן לכנסת.